איך תפוח אדמה פשוט הפך לדוריטוס סמכה? תפוח אדמה מתגלגל לפראים, כולו ביישן וסקרן. לפתע, הוא מבחין בדיוקן של משולש מרחף וצבעוני. המשולש קורץ לתפוח, שנראה קצת מבולבל. האם נולד כאן חיבור בלתי צפוי? התפוח והמשולש מסתובבים זה סביב זה בריקוד מלא אנרגיה. פתאום, ניצנוץ קסום עוטף אותם והמוזיקה מתחזקת. בן רגע, התפוח מתפוגג, ומתוך ההרפתקה צץ דוריטוס פריך וצוהר, מעוטר בטיבול מדהים ועם הרבה סגנון. דוריטוס השמח מחייך למצלמה, מתחיל לקפץ, ונשנוש מהדהד ברקע. על המסך מופיעה השאלה, מי אמר שתפוחי אדמה לא יכולים להיות אגדה? הפיתוי ברור, זהו לא סתם חטיף, זה הרפתקה בטעם מופלא. אהבתם את הרגע הזה? אל תפספסו. קחו דוריטוס, נשנשו, ותנו גם לחייך לזרוח. שתפו אותנו בסיפורי הדוריטוס שלכם בתגובות או תייגו אותנו, אולי הסיפור שלכם יהפוך לכוכב הסרט הבא שלנו. כוכב זוהר.